למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? פונים אליי כל העיתונאים, העיתונאיות, ואינו, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? קודם תחזירו לי את ההיסטוריה, ואחר כך את ספרי הלימוד, ואל תגידו לי שהשיר שלי הוא מניפס פוליטי, שאין לכם קצה חוט. אני רוצה פיצוי מבנק ישראל, לפלסטינים, למזרחים, לנשים, להומואים וללסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי, סגור. הרמה והשחתה, אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה ותחזירו אדמות למי שלקחתם ותנו פיצוי על כיבוש נורא. אני אחכה בצד בנק ישראל, מבעת לחלונות ביטוח לאומי, מתחת למרתף של לבונטין, עד שתתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות השרופה. ורק אז, שילדי המפוצים ילמדו באוניברסיטה בחברה שווה, ללא ביזוי, רק אז יהיה מוכן לכתוב לכם גם ולכן שירי אהבה ישראלים. תודה רבה. תודה רבה לניסים חברון, לרובן מירן שערך את הספר, לרוני סומק, לשבס אלהוב, לדניאל ואביב לבונטין, ליעל ושלמה בר, וארז ביטון ורחל קלאורה ביטון. תודה רבה לכם שבאתם.